wake up. Today's gonna be a good day. צהריים טובים לכולם. היום יום שני, השעה עכשיו 1:24. אני הולכת לחגוג בת מצווה ביחד עם צופה שלי. אני ממש מתרגשת. וואי, ותקשיבו איזה מצחיק. כשעליתי לאוטובוס הראשון, הנהג אוטובוס, אז הוא כזה מסתכל לי על החולצה, והוא אומר לי, חברים, אל תשכחו לחייך. אני לא מבינה למה הוא אומר את זה. ואז אני כזה, אני לובשת את המרץ שלי. כי זה משפט שאני תמיד אומרת, אז לא הבנתי כאילו, מאיפה זה צץ לו. ואז הוא אומר לי, וואי, איזה חולצה יפה. ואני כזה, תודה. ואז הוא שואל אותי, מאיפה אפשר לקנות את החולצה הזאת? אז אמרתי לו, האמת שמהאינטרנט. והוא היה רציני, כאילו, אני חשבתי שהוא ציני איתי. הוא באמת רצה לדעת. בקיצור, נהג סופר נחמד. אם אתם רוצים לרכוש את המרץ שלי, הקישור תמיד בתיבת מידע למטה. אני מתנשפת כי זה מלא הליכה. וואו, איזה כושר. ועוד אני לא לבושה בשביל כושר. אני לובשת ג'ינס, זה הלבוש שלי להיום. וכשעליתי על האוטובוס השני, סך הכל 3 אוטובוסים, נסיעה ארוכה. כשעליתי על האוטובוס, אז התבלבלתי, אימא לשמאלה. בקיצור, אז התבלבלתי, עליתי על האוטובוס הלא נכון. אז הנהג אוטובוס עושה לי כזה ילדה, ותקשיבו, כשהוא אמר לי ילדה, זה פשוט כל כך יחמיא לי, כי א', אני לא ילדה, וב', אני נראית כנראה כמו ילדה בעיניו. זה פשוט מחמיא לי כל פעם כשחושבים שאני יותר צעירה מהגיל שלי, למרות שיש כאלה שזה מעליב אותם. יש לי שאלה אליכם. זה מעליב אתכם כשאומרים לכם ילדה או ילד, או שזה דווקא מחמיא לכם? כשהייתי ילדה, אז זה כן קצת העליב אותי, למרות שבאמת הייתי ילדה, וככל שהתבגרתי בגיל, עכשיו זה מאוד מחמיא לי. כאילו, תגידו לי ילדה, וואו, כן, תמשיכו. אז הוא אומר לי ילדה, ואז הוא מסביר לי לאן אני צריכה ללכת כדי להגיע לתחנה שאני צריכה. זה היה ממש נחמד מצידו, כאילו, הוא יכל פשוט להעיף אותי בשום מקום ולהמשיך לנסוע, אבל הוא ממש עצר כמה רגעים והסביר לי איזה כיף לפגוש אנשים כאלה באמצע הדרך. אז למסקנה, תהיו נחמדים אחד לשני. חברים, תכירו את אניטה המאמן. באמת. איזה שם יפה זה. ותראו את עצמות המעממות שלה, שזה הדבר הראשון שתפס לי את העיניים. ואת חגגת ב-20/10 יומיים לפניי. בת מצווה. איך זה להיות בת 12? אותו דבר. כן, תכלס. נראה לי כל פעם כשעולים זה כזה, זה אותו דבר. כן. אנחנו הולכות לעשות משהו מיוחד. עוד לא יצא לי לעשות משהו כזה עם צופה. זה היה רעיון שלך בתכלס. נכון, כי אני אוהבת לאכול ממש. בדיוק, כמו שאני גם מתה על אוכל, ומה שאני ממש אוהבת לעשות זה כזה מבשלים עם מיכל. אני לא יודעת לעשות את זה. כן? בול. אז מבשלים עם מיכל ואניטה. זה נראה לי יהיה שם הוולוג. כן. אז מה אנחנו הולכות להכין היום? פסטה של דניאל ענית. אני מתה על זה. אני ניסית את זה? כל כך אוהבת להכין את זה, כן. פסטה שלה מושלמת. לא טעמתי בחיים. באמת? וואי, תקשיבי, את אוהבי. אני גם אוהבת להכין פסטה פטה. תחנת לי פעם אחת. כן, את צריכה גם אתה אישהו להכין את זה. תקשיבי, אני לא אוהבת פטה וזה יצא ממש לא טעים. באמת? די. אנחנו גם נכין עוגה בכוס? אנחנו נכין עוגה גדולה. סבבה. כי יש לי מתכון ממש טוב. מעולה, אני בעד. אז יאללה, בוא נתחיל. יאללה. כמו שאני אמרה שנבחר איזה סיר. את חלת? כי זה יותר יפה. כן, נכון, אני גם חושבת. יאללה, יותר יפה. כן. תציגי לנו את המצרכים. אז יש לנו את הפסטה זדפות שהכי טעימה לדעתי. רסק גבעוניות, שום, צ'ילי גרוס, שמנת לבישול, חמאה ופרמיז'ן. מעולה. לא נשתמש בכל הפסטה. נעשה חצי, שזה אומר שבמקום 4 שיני שום, החלטנו להוריד את זה ל-2, ככה שנעשה את זה חצי. רסק כן נשים מהכל, כי הכי טעים זה מלא רסק. צריך 100 גרם. לגבי כל הדברים שכאן, נראה לי נשים לפי הכמות שצריך, כי אנחנו פשוט אוהבות את זה כמה שיותר כזה גבינתי. לקחנו את המתכון מאתר שנקרא פודי, ככה זה אמור להיראות. על הקיריים ממיסים בסיר גדול את החמאה. צריך 25 גרם של חמאה. יש לה משקל, מעולה. בוא נראה. זה בסדר. נשים? כן, והלקנו את זה על אש קטנה, לא נתחיל ישר על הגדולה. ועכשיו פשוט אנחנו נותנות לחמאה ככה להינמס לה. מוסיפים את השום ומתגנים קלות. היזהרו שהשום לא יישרף. מקלפים הידיים. אופה. יש לך את הטריק הזה שריקית לימדת. נכון, כן. אני חייבת לשפית שלנו. כן, ממש. נראה לי את מבשלת יותר טוב ממני. ממש. כמה את מבשלת בבית?
כאילו... אה, לא? סבתא שלי נותנת לי כאילו חופשי, אמא שלי פשוט מפחדת מזה. יו, גם אמא שלי. בגלל זה אני לא בישלתי עד גיל 25, כי אמא שלי אמרה לי, לא, אני מבשלת. כן, גם אמא שלי ככה. יו, הנה. אם את רואה את זה, אני יודעת שאתה... אנחנו מתכננים לראות את זה כולם בסלון, אנחנו רואים אותך בסלון כולם. די. כן. אומייגאד, איזה כיף. בטח אני חופרת לכולם. לא, אנחנו רואים לצפות בסרטונים. מה הסרטונים שאת הכי אוהבת שאני מצלמת? וואי, או שזה מוגבל. של האוכל, ושאת מבשלת, וואו. אז אחרי שחתכנו את השום לחתיכות קטנות, ונשים את זה ב... סיר. עכשיו נערבב הכל ביחד. מוסיפים את הפסטה לא מבושלת לסיר ומוזגים מים רק עד קו הפסטה. מוש מוש. וואי, אתה אין אומר את זה. כן. וואו, גן עדן בפה. יוצא לך להגיד מוש מוש? ברור. יוצא לך להגיד גם גן עדן בפה? ברור. יו, אני מדביקה אנשים עם משפטים דפוקים. למה זה משפט נדיר? זה חלק מהלקסיקון שלי, אין מה לעשות. אתם רוצים לראות מה החצובה שלנו? שימי לה, כי יש לה אחות קטנה בת שנתיים. אנחנו פשוט צריכות להניח את המצלמה איפשהו. רוצה גם קצת? כן. נראה לי, אבל אני רוצה לתת לך שתרגישי איך זה לבשל. אני כבר רגילה, אני מכינה את זה מלא. יש לנו כאן פסטה של רג'יה, זה לא באמת משנה איזה פסטה. לא ממומן. כן, השטג לא פרסומת. רוצה לצלם אותי? מעולה, עכשיו את צלמת. מה, זה מצלם? כן, כן, זה מצלם. אוקיי. אל תדאגי. זה נראה לי זהו, לא? מוסיפים את המים עד לפס. עם כזה, עושה? כן, מעולה. מוש מוש. מוש מוש. אז תגידי. מוש מוש. יופה. אוקיי. יופי. אמא סמאלה. שירתי את מיכל. כן, יופי. אוקיי. ועכשיו צריך עוד. שזה יהיה טיפה מעל הפסטה, אבל לא יותר מדי. יפה. יאס קווין. יו, אני מדברת זה מה שעכשיו רציתי להגיד. באמת. אני לא יכולה. את מדביקה אותי במשפטים. יו, יו, אני מדרדרת את הנוער של היום. אחרי זה יגידו, כוכבי רשת וזה, תראו מה הם עושים, אני אשמה. סתם, לא, אני דווקא מעבירה מסרים מאוד טובים. נכון. או, תודה. אוי, תראו את הדבר שלי. יו, זה מהמם. אני יכולה את הבאות. תראי לנו, תעשי. אני שמה רק זהב, אין דבר כזה. וואי, זה מהמם. אני פעם גם הייתי ממש בקטע של זהב. כן? עכשיו אני יותר כסף כזה. ומוסיפים מלח ומביאים לרתיחה. אז הגברנו טיפה את האש. אין לה כפית שטוחה. כפית שטוחה? יופי, כן. מסיבה של מלח. וואי, זה לא תגידי מלח. כן, תקשיבי, אני גם לא בן אדם. כאילו, אני לא... תקשיבי, חברות שלי פשוט שפות ככה, כאילו מלח על כל דבר, ואני לא סובלת את זה. זהו, אז אני אוהבת קצת, כאילו לא יותר מדי. פעם ממש שנאתי מלח. את יודעת שאכלתי את ההמבורגר במקדונלדס, כאילו בזכותך. באמת, איזה? הייתי שכזה קטן, הוא נראה טוב. זה של ה... ביג מק. כן. כן. כל המשפחה שלי יכולה לתת עכשיו. אני מכורה לביג מק, לא פרסומת. אני אמרתי להם שמיכל מזה בחלה את זה, צריך לאכול את זה. יואו. זה מצחיק אותי, איך אני כאילו... זה דברים שאני עושה ביום יום, אבל... לא, תקשיבי, אני רואה את הסרטונים שלך 10 פעמים, כאילו כל סרטון 10 פעמים. די. אני לא יכולה, זה ממכר. אימא'לה, זה מרגש אותי, באמת. עכשיו, כשהמים יתאדו, מעט מוסיפים את רסק העגבניות, מערבבים ומצמצמים מעט. מצמצמים? מה זה אומר לצמצם? לא יודעת. וואי, אני חולה על הרסק הזה. ראיתי אותך מבשלת פסטה, פשוט שמה את זה, פשוט ככה. כן, כן, אני פשוט ככה. בלופ. יפה. וואי, זה נראה... כן, זה נראה מאוד מקסים. חכו, בהמשך זה ייראה יותר טוב. אני אוהבת לעשות ספורט. מעולה, איזה ספורט את עושה? מקום שעושים אימונים לנערים, כזה מרימים משקולות. אתם מכירים את זה באולימפיאדה שעושים כדי... כן. אני אוהבת את הקטע הזה, אני אוהבת. וואו, כל הכבוד. תקשיבי, אני לא עושה ספורט שזה על הפנים. באמת, זה באמת חשוב לעשות ספורט. לא ללמוד ממיכל. יש הרבה דברים שלא צריך ללמוד ממני. מה זה מצמצמים? מה, טיפה? אולי טיפה לסגור כזה את המכסה ולתת לו טיפה? אולי נבדוק את זה בגוגל שנייה? מה, מיכל בודקת כל דבר בגוגל. כן, תקשיבי. אני מתעצלת לבדוק בגוגל. אני חייבת, באמת, את לא מבינה כמה פעמים אני פותחת את גוגל כשאני לא יודעת משהו. אחרת אני מרגישה סתומה. נכון. מה זה אומר לצמצם מים? קיימת טמפרטורת רתיחה גבוהה יותר, נננה. פשוט סגרנו את זה קצת, את הסיר. שמאלה.
או! אמרנו לה שזה מצטמצם, תעשי לי קצת. צריך להוסיף אחרי זה את השמנת המתוקה ולערבב הכל ביחד. זה מתכון ממש קל. זה בסיר אחד? כן. לא שמתי לב. בדיוק, זה היופי שרק צריך להוסיף את כל המצרכים. נכון, ואתם יודעים מה אנחנו נעשה עכשיו? נוציא ירקות, קיבל לי סלט. מעולה, סלט זה מעולה, תאכלו ירקות ותשתו מים. אני אשתה מים שאני אראה ש... אני לא מחרטטת. כן, זה יספיק, בטח. איזה סימון זה סלט בא לך? בא לך סלט... מה שבא לך? סלט יווני, אולי יש לי כולגרים. כן! או, סלט יווני זה מעולה. אולי נראה להם גם את המתכון. תשטפו את הירקות וחותכים חסה. חסה שהיא קוראה יפה. זה מצחיק שאת קוראת לזה חסה היפה. למה? זה באמת מתאים. כי החסה באמת נראית כאילו זהו. תאכלו אותי עכשיו או שאני מתה. וואי וואי. אני לא יכולה, זה מצבן גם. לא נורא, זה החלק הטוב. וואי, תמיד כשאח שלי ניקיטה היה בא לארץ, הייתי רואה את הבלוגים, הייתי נראה את יודעת, אני רוסיה. את יודעת רוסית? אני אוקראינית. וואלה. אני אוקראינית. ואבא שלי אוזבקי. אז את יודעת גם עברית וגם רוסית. כן. ואנגלית. חצי קלאץ'. אנגלית, כן. לאט לאט. איזה כיתה? זין. אוקיי, אז זה השלב שאת כזה עוד תדעי מעולה. אבל עכשיו התקבלתי לתקבצה א', אחת. וואו. אני כאילו הייתי באלף, ירדתי לבית, ואז שוב עליתי לאלף, ואז ירדתי לבית. אמרתי, זהו, אני מפסיקה בבית. עכשיו אני תחתוך את ה... באתי לומר גזר. את המלפפונים. השלב הבא. אני אוהבת את זה שיש לך תמונות מסך של אוכל. אין, תקשיבי. אין, תאהבה. עכשיו אנחנו צריכות להוסיף את השמנת המתוקה ולערבב הכל ביחד. הם אומרים אחד שלם, אז כמה אנחנו עושים? איך שאת רוצה, את רוצה אחד שלם או חצי? בוא נעשה כזה חצי ועוד קצת, כאילו. יאללה, סבבה. השפחי, תפנקי, תני לנו. לפנק, לפנק, לפנק. בדיוק. בעיקרון צריך לשים הכל, אבל בגלל ששמנו חצי פסטה, אז נשים גם חצי של שמנת. מעולה. כבר זה נראה טוב. לערבב? כן. הם אמרו לערבב, נכון. לערבב הכל ביחד, כמו סליים, רק סליים לא אוכלים. השלב הבא זה להוסיף את הצ'ילי, הפרמז'ן בין לבין, מערבבים ומחכים שהרוטב יצטמצם ושהפסטה תתבשל, אבל לא תהיה רכה מדי. אז אנחנו מוסיפות את הצ'ילי, ככה הוא נראה. תשימי כמה שאת רוצה. נהיה צ'ילי. אני אישית לא ממש אוהבת, אבל אני יכולה לשרוד. יאללה, לא, זה לא חריף. לא, תשימי עוד. עוד? כן, כן. את צריכה לשים אפילו יותר. כן, בדיוק, יפה, ככה לפנק. זהו, נראה לי זה מספיק. והפרמז'ן שלנו. מה זה בין לבין? אולי צריך להרבה באסקי? כן, להרבה. וואי, תשמע את הרעש. בוא נעשה להם ASMR. אני ממש אוהבת פרמז'ן, את אוהבת? כן. ולפנק. אין לי מושג כמה צריך לשים, נשים לפי העין פשוט. וואי, בא לי פשוט לפתוח ולשפוט. וואי, גם אני. Oh my god, רק שלא ייפול הכל. תראי, אני אשים קצת ככה. יופי, רעיון טוב. יפה. זה גן עדן. גן עדן בפה. כן. זהו? נראה לי כן. מקסימום סיפון. כן. בין לבין כזה, כמו שהם אמרו. מערבבים ומחכים שהרוטב יצטמצם ושהפסטה תתבשל, אבל לא תהיה רכה מדי. אז סבבה, תערבבי תוך כדי. אם את רוצה, תוסיפי עוד פרמז'ן. זה קצת מזכיר לי פסטה רוזה. זה פסטה רוזה. כן, פשוט כן, נכון, צודקת. אבל כאילו כשאני הולכת למסעדות, הפסטה הרוזה שלהם טיפה שונה מהטעם הזה. נכון, זה טעם, לא טעמתי עדיין. נמשיך עם הסלט שלנו. עכשיו נעבור לעגבניות. וואי, איך אני מנסה? גרל. כן. גרל. גרל. You didn't, girl. אני תתחתוך לנו את העגבניות. אני אתן לך את הכבוד. את יודעת מה להגיד? נרשם לרוץ. נכון. אני התאמנתי על זה. די. תירשמו לרוץ, תלחצו על הפעמון, שימו לייק, אם הגעתם עד לכאן, תגיבו סלט. סלט! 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 זה הסלט כמעט מוכן, טיפה שמן זית. זהו. ועכשיו טיפה מלח. שינו גם את הבולגרית, אז כאילו. בולגרית תעשה איזה מלוח. זה קוביות בולגרית, ככה שלא צריך לחתוך את זה. מערבבות את הפסטה, או יותר נכון מערבבת. אמרתי פסטה? אמרת פסטה, לא הבנתי מה את אומרת. מערבבת את הסלט. נוציא אותם כמו דגים. מעולה. ואז ככה לא יהיה לנו את המים. טיפה לפועל כזה. כן. תמיד שאני עושה את הסלט הזה עם אמא שלי. וואי, אחרי זה אני מלקקת את הזם. כן, אני מגילה, לא. לא, גם אני מלקקת את האצבעות. כי זה הכי טעים. ואני בדרך כלל גם לא אוהבת שרואים את זה בוולוג, כי אז אני יודעת שמישהו יגיד לי, איך מגעיל. אבל כן, אם יש לי נוטלה על האצבעות, אני מלקקת. ברור, מה, תזרקו את זה?
תשתפו את זה. נכון. טיפה זיתים מעל, זיתים שחורים, אני ממש אוהבת. גם אני. תקשיבי, זה נראה כאילו קנינו את זה במסעדה. נכון, וזה עולה איזה 50 שקל צלחת. כן! אנחנו טיפה חזר סומסום. אוי, סומסום זה מושלם. וואי, תקשיבי, פעם אחת, פשוט אכלתי ככה סומסום, נשבעת. תקשיבו, אימאלה, יצא מושלם. נראה לי זה המבשלים ממיכל הכי יפה שיצא לי. בדרך כלל האוכל שלי לא אסתטי. לא, איך פעמים שהם ממש יפים יוצאים? הפסטה שלנו מוכנה, עכשיו רק נערבב אותה, כמו שאתם רואים היא מאוד גבינתית. עכשיו אנחנו מוזגות את הפסטה. תראו את זה טוב, היא נראית. אני מקווה שזה טעים. כאילו כל העבודה היא בכלל כזה, יואו, זה נראה טוב, בסוף זה לא טעים. לא, לא. בתכלס, את בחרת את הפסטה, אז אני מקווה שבאמת תאהבי את זה. כי יש כזה דיבור על זה. נכון, כולם מדברים על זה. עכשיו, אם את לא תאהבי את זה בתכלס, אז זה לא אשמתי. טיפה הוספנו פרמז'ן מעל, וזהו, אפשר להגיש את זה. טוב, השולחן שלנו מוכן, גם החצובה שלנו. יש לנו כאן את הסלט היווני, יש לנו כאן סודה עם פטל, והפסטה שלנו, של דניאל רוש. מבחן הטעימה. וואו, אני מתרגשת. גם אני. חם. וואו, גן עדן בפה. וואו, ממש גן עדן בפה. וואו. באמת טעים לא? באמת טעים, ממש טעים. אני לא אומרת סתם. תקשיבי, זה הכי טעים שיצא לי להכין. כן? כי גם את ממש פינקת בגבינה, פרמז'ן. חייב. וואי, טעים ממש. נראה לי תכיני את זה עוד. נכון, נגידים שלי, וואי, חייבת להכין. באמת, אתם חייבים לנסות את זה. את יודעת מה אנחנו יכולות לעשות? מה? מוקבנג! יואו! מוקבנג. אז אניטה גם אוהבת את המוקבנג וגם את המבשלים ממיכל, ומקודם היא אמרה לי שהוולוגים שלי קצרים מדי. אז נכון. עכשיו השאלה שלי אליכן, אם הם באמת קצרים מדי, כאילו אני מרגישה שהם חופרים מדי. לא. חופר זה כאילו שאת רק מדברת ככה, זה חופר. אבל את מראה מה את עושה, זה לא חופר. הבנתי. כמה דקות היית רוצה שוולוג יהיה? מצילי שעה, כאילו זה לא קשור. באמת? אבל מה שאת יכולה, אז כאילו... היית רואה וולוג של שעה? ברור. די. אני כאילו הייתי רואה של אחרים שעה, אבל של עצמי, אני לא חושבת שמישהו רוצה לראות אותי שעה. למה לא? כי אני... זה תלוי מה את עושה. נגיד, שאת יוצאת לאנשהו, או... לא יודעת, פעם... נגיד את פעם אחת עושה כאילו וולוג של שבוע. נכון, וולוג שבועי, כן, נכון. זה הכיף. אז זהו, אני עושה בדרך כלל יומי. נראה לי זה יותר טוב, כי את כאילו משחררת פעם בשבוע וולוג וזה לא כיף. אז נראה לי זה... כן, כמה שיותר יותר טוב. היא אמרה לי שהיא מחכה לוולוגמס, כי אז היא תקבל יותר וולוגים. ברור. ואז סוף סוף זה לא יהיה כזה קצר. בוא נטעם את הסלט. יאללה. בוא נראה איך יצא. טעים? זה באמת שזה יוצא כמו מסעדה, לא צוחקת. זה היה יוצא לנו במסעדה, נראה לי משהו כמו איזה 100 שקל. אולי יותר אפילו. יותר. אני הלכתי למסעדה, שכאילו היה שם פסטה, עלתה שם ברמה של 80 שקל. די. כן. לא יכולתי לקנות את זה, כאילו מה? למה? סיור חדר! אוקיי. כאן זה כל הדלת, כל התמונות שלי. והחדר עצמו, וואו! איזה יפה, תקשיבי! וואי, אני ממש אוהבת שהכל ורוד. מראה מושלמת. גם הלוק שלי ורוד. נכון, וואי, לוק מהמם. את מתאימה עכשיו לחדר. זה פרחים של יום הולדת. כאן יש לי כל מיני דפים. לימודים כאילו? כן, כאן יש לי כל המחברות. וואי, השעון הזה מגניב ברמות. כן. הוא מחליף את השעה. ספרים. עוד ספרים. יש לך שלט שרשום עליו קורונה. למה? כי לא, רציתי לזכור את זה שיש דבר כזה. וואי, מדהים. תראו, זה מגירה שאני לא סומנת אותה, כי אחותי פשוט באה ומוציאה לי הכל. היא כאילו בגובה הזה, כאילו. ובואו לא מוציאה לי, באה ככה מוציאה לי את כל הטושים. זהו, מאז שהיא למדה ללכת, היא כאילו... מתחילה לצייר לי על כל הרצפה ככה. יואו. איזה כיף לישון אבל עם הדובי הזה. ברור. איך קוראים לו? לא קוראים לו. לא יודע. די! תקשיבו, היא באמת נתת לי רעיון, לא... את חייבת לתת לו שם. לא קראתי לו, אבל... אני קראתי לשלי גילברט. יואו, נכון. בגלל אל רום. כאן זה הפינה שאני מאוד אוהבת. זה אני בחרתי ארון. וואי, זה מהמם. יש לי את השלוש פסלים של נועה קירל. אין לה את הזהב, אני לא מוצאת, כאילו, אין את הזהב בכלל. פה יש פסלת אמבטיה. ומגבונים, וכאלו לשפתיים, כאילו מלא דברים של יותר של טיפוח מסכות ודברים כאלה. יש לי גם את האודמים האלה. הגענו לנושא של האיפור, ביקשתי למנהלת. מה? את המוצרים של נועה. יואו, אומייגאד, איך הם טובים, ניסית? הם ממש, נגיד, תורת הגבות שלי עכשיו? כן. זה מהבוקר ככה עם את של הגבות הזה. די. תקשיבי, אני מתה לנסות. אבל זה יקר.
זה כאילו זה 70 שקל לכל דבר. וואו. זה ממש, זה כאילו השמן שפתיים שלה. מברשת, וואו. ועכשיו הטין שלה יותר טוב, נגיד יש הטין שלה נזק. וואי, אני חולה על המוצרים של הנזק עם סקרה. כן, אבל תקשיבי, הטין שלה כאילו, אם את שמה נגיד ככה, הוא פשוט נתקע. אה, הבנתי. ממש שני. צריך למרוח מהר. כן, וזה, כולם אומרים שהקונטור שלה מלכלך, פשוט לא צריך להוציא הרבה, והוא לא לכלך אותי בכלל. נגיד תראו את השפתיים. אה, וואי, מהמם. כמו זה נראה טבעי כזה. כן, אם את שמה עוד, אז תהיה ממש כמו עודם. אנחנו עכשיו הולכות להכין עוגה, אבל לא סתם עוגה, עוגה שאת מכינה בכל יום הולדת. נכון, וכאילו ניסיתי אותה ווואלה, אהבו. אז המתכון שלה לגמרי, אנחנו מכניסים את העוגה למיקרוגל. כן, שווה לנסות, באמת. כליל. נגיד ילדים כמוני, שאמא שלהם פחות בגדה לשים בתנור ולהדליק, זה המתכון. לגמרי. אניטה כתבה את המתכון על הדף. אז המצרכים שלנו, יש לנו כאן סוכר וניל, אבקת אפייה, 4 ביצים, סוכר רגיל לבן, קמח ושוקולית, קקאו, שמן, רצוי קנולה, חמניות גם בסדר, תרסיס שמן, וכמובן צלחת לשים בת העוגה, ומסננת, וקערה. וצלחת בקוטר 26. אוקיי, צריך כוס ככה של קמח. כוס ורבע. היא ככה. משתמשת בכוס חד פעמית, שזה בדיוק הכמות שצריך. זה כאילו ורבע פשוט. מעולה, ואז אנחנו מסננים. לא. לא? אה, לא. צריך כל דברים בזמן. אה, אוקיי, סבבה. כוס ורבע של שוקולית. אותו דבר, ואז כאילו את הרבע. אני מתה על שוקולית. את שותה שוקו? פחות, כי כאילו אתה עושה לי כבי בטן. כאילו חלב פשוט עושה לי כבי בטן. אה, לא, אני שותה סויה. אה. כן, ואז זה לא עושה לי כבי בטן. מעולה. וחצי כוס של קקאו. ושמים. ואבקת אפייה, שקית שלמה. נכון? כן. עכשיו היא מסננת את הכל. אה, ואז ככה הכל מתערבב ביחד. יואו, זה חכם, אני צריכה לעשות את זה יותר ככה. ניסינו את הכל. זהו, סיימנו עם זה. איזה ריח של שוקולד. שוקולד. וואו, איך תמיד עושה שוקולד. שוקולד. את מכירה את הפרק הזה מבובספוג? כן. שו, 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 שוקולד. יש גם שיר. כן. חלב. מריר. עכשיו שמים סוכר וניל, את כל השקית, ככה מפנקים. ועכשיו כוס סוכר. עדיף פחות מכוס, כי זה כאילו הכל, הכל יהיה מתוק, כל עוגת יהיה מתוק. ושופכים. מהמם. צריך 3/4 כוס שמן. עכשיו נוסיף. מעולה. כמה פעמים אמרתי בבלוג הזה את המילה מעולה. וואי, כן. וכוס ורבע של מים. ועוד רבע. מהמם. אז עכשיו אנחנו שוברות את הארבע ביצים שלנו, קודם לתוך כוס. אגב, אמרו לי שחשוב לעשות את זה לכוס, כן. כדי לראות אם יש איזה סלמונלה או משהו. יו יו, חגיגה של ביצים. אופ. יאה. מהמם. עכשיו לערבב? כן, עכשיו מיכל, אתה ערב, כאילו לא עושה כלום, אני ארגן פה. יאללה. ולערבב. איך אני אוהבת לשבור את הצהוב? תשבר. 100 גרם של שוקולד כזה. אה, צריך גם שוקולד מריר? לציפוי. אה, מעל כאילו. אה. וצריך חמאה. חמאה למה? לזה ביחד. אה, לשוקולד? הבנתי. וגם 3 קופות מים חמים. מיכל בטן זה ערבב. מדהים, משגע. ואני אשים את זה בצהר אחת. מרנין חושים. וואי, איזה ריח טוב. בא לי לאכול את זה ככה. וזה הזמן לכושר. עכשיו יהיה לי שרירים. וואי, תמיד אומרת את זה. כן, תקשיבי, אני תמיד מרגישה כאילו אני שרירנית אחרי זה. כמה זמן להרבב? עד שלא יגושים כאלה כנראה. אה. שמנו לי שוקולד, פעם נותנים חמאה גם. לציפוי שמנו כאן שוקולד מריר, חמאה ושלוש כפות של מים רותחים. ועכשיו היא תכניס את זה למיקרוגל. ככה שזה יימס ויתקע. תרבב. לפולסים של 30 שניות. מעולה. תערובת מוכנה. אנחנו משמנות את הקערה שלנו על הכל, ככה שזה לא ידבק. אנחנו שופכות את התערובת לתוך הקערה שלנו. אחרי שהרצחנו את יו, ה... יואו, זה מבעבע. באמת? כן. או, וואה, הציפוי מוכן. יואו. וואה. נוזלים ממש. זה טוב. ואנחנו מכניסות את זה למיקרוגל ל-15 דקות. נתחיל מ-12 ואנחנו נבדוק אם קייסמים, אם זה מוכן. מעולה. ובסוף נוסיף את הציפוי. ובקרוב זה גם יתפח לנו. טוב, בוא נבדוק אם זה מוכן, אם קייסם. אוקיי, עוד. אה,
עוד? אז נחליף את זה לעוד כמה דקות. עוד שתי דקות. והעוגה מוכנה! וואו! ממש טפח לנו. יצא כמו אורו. יואו! עכשיו אנחנו נשפוך את הציפוי שלנו. ו... אופה. רק לאמצע. רק לאמצע? כן. אוקיי. הכל הכל. יואו, זה יהיה כזה שוקולדי. כן, כי יש שם מלא קקאו שוקולי. הטריק של אניטה זה ככה לסובב את זה, שהשוקולד ירד על הכל. לא נורא, אז התלכלכנו. העוגה שלנו מוכנה, זה נראה כל כך מגרה. וואי, תראו איזה יפה. אניטה קישתה את העוגה. מה זה, שמת לנו גלידה? כן. זה נראה אחד המגרים. ולא קנינו את זה, חברים, הכנו את זה. טוב. בגלידה, קחי לי את זה מקור. כן, נעשה כזה גלידה ועוגה ביחד. לחיים. וואו, תקשיבי, זה אחד הדברים. יש איזה טעם של עוגה מקצועי, כמו שחיים מנרווה עושה לי. באמת. תכינו את זה. בקיצור, אפשר לומר שיצאתי מאניטה מאוד שבעה. אנחנו רואות טלוויזיה. אין לו זמיכה לו? זה הייתה כאילו... ממש קטנה, כן. כן, צירה ממש. כאילו סרטונים ישנים של יוטיוב. ראינו את זה עם סטיילאפ, עם אלמה ווואו. אז בואי נדבר עכשיו. קבלו את מיכל לצור, אחת מיוטיוברות הגדולות בארץ, עם מאות אלפי מנויים ומיליוני צפיות, בערוץ של התקציב, כמו סרטון סלייים. מיכל לצור! מה קורה כאן מיכל מהעתיד? סתם. אני בדיוק עורכת את הוולוג ושמתי לב ששכחתי לסיים אותו, כי חזרתי סופר מאוחר הביתה. אני רציתי להגיד שהיה לי ממש כיף עם אניטה. מלא מזל טוב, תכתבו לה בתגובות מזל טוב, אני בטוחה שהיא תקרא אותן. ואם אתם רוצים גם לחגוג איתי את היום הולדת שלכם, לבד או עם חברים, אז אני אשים לכם כאן את המייל שלי, אתם מוזמנים לבקש מההורים שלכם לפנות אליי במייל, ואולי אני אחגוג איתכם. זהו, אני מקווה שיהיה לכם יום נפלא, ואל תשכחו לחייך. ביוש. I live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I'm a big fine, need time.